למה שכתבתי שם, לכבוד ציין את כוחותיו של פרופסור שטיינפלד, שזה כבר הוזכר, ולכן אני אחל איתך שהכוחות האלה שרו איתך לאורך ימים טובים. אני אפתח בחקר הנוסח, לא חקר הסתמות. חקר הנוסח של התלמוד הבבלי משך עניין רב בתקופה האחרונה, ובמיוחד תופעה שהסתמנה בכמה מסכתות, פילוג בין שתי קבוצות של עדי נוסח. איתור הפילוג בין ענפי הנוסח במסכתות השונות והערכת טיבו של כל ענף, עם שמרני ועם יצירתי, וברור היחסים והזיקות שבין הענפים בכל מסכת ומסכת, יש בהם מעין כלי חדש להערכת מוקדם ומאוחר בגיבוש נוסח הסוגיות, עמידה על תופעות של יצירתיות ספרותית בתהליך שכלול הטקסט או דלדולו הדרגתי. אף תמונה בו רמיזה כלפי המרכזים השונים בבבל שבהם הפעולות האלה התרחשו. רובו של העיון המחקרי בנושא זה עוד עומד לפנינו, ומודעים אנו מאוד למצב הבלתי אחיד של העדות לנוסח התלמוד שהגיע אלינו או שבא לתשומת ליבנו עד הזמן הזה. יש מסכתות ופרקים שענפי הנוסח שנתגלו בהם מציגים חילופים מופקים. לשונות השונים זה מזה שינוי מעמיק במינוח, עוצה מילים ועצם דיבורי הסוגיה. ויש אחרים שהחילופים המלמדים על פילוג צנועים יותר או זעירים ממש. יותר מאלה, יש הרבה מסכתות ופרקים שקטים, שכמעט ואי אתה מוצא בין עדי הנוסח שינויי גרסה כלל, פרט לשינויים קלים הקיימים תדיר בין עדי נוסח שונים לאותו מקור. ופשיטה שבמצב זה אין מקום לדבר על פילוג לענפי מסירה. מסכת שבת מוחזקת אלינו כשייכת לקבוצה האחרונה. קנ"ז דפיה אינם מאופיינים בשינויים גדולים ומופקים כלל. מה רבה ההפתעה איפה כשמצב זה משתנה מן הקצה אל הקצה, בהגלות שרידים מכתב יד משובח באיכויות רבות. העתיקות שלו, כתבו, הכתיב, ובראש ובראשונה חילופי נוסח משמעותיים המעניקים לו ללא ספק מעמד של ענף נוסח בפני עצמו, ולרוב מקורי יותר מזה ששרד בשאר עדי הנוסח הידועים. מעשה שהיה כך היה, בשעת השתתפותי בקבוצת מחקר בנושא הגניזה הקהירית שהתקיימה בין כותלי המרכז Oxford Center for Hebrew and Jewish Studies בחורף תשע"א, ומשימתי האישית חקר שרידי הבבלי שבגניזה, שקלתי בדעתי כיצד ניתן לאתר קטע גניזה מן הבבלי שיהיה משופע בתכונות איכותיות ומהימנות. בהיות אחוז משמעותי של קטעי בבלי מגניזת קהיר מוקלדים בצורת טקסט באתר עדי הנוסח של המכון לחקר התלמוד על שם שאול ליברמן, הייתה נראית דרך סבירה לאתר אותו כתב יד מיוחד, אם בכלל הוא קיים, על ידי חיפוש לפי מטבעות כתיב, בתקווה שאיתור כתיב כזה ששימש במובאות התלמודיות בכתבי הגאונים יביא אותנו לכתב יד בעל תכונות איכותיות אחרות, וביניהם מסורת הנוסח. כיצד נעשה הדבר? על סמך כתיבים משובחים שעלו בידינו מכבר, ניגשתי לאתר וחיפשתי אדן במקום אדם, נון בסוף במקום מם, וכן דו תנועה אי בסוף תיבה בצורת יוד יוד ולא א' יוד. והנה, חיפושים אלה הביאוני מיד לשרידים, לסוף מסכת שבת מכתב יד הנידון. על הסד הלשוני כבר יצאתי בכנס לכבוד פרופסור מיכאל סוקולוב לפני שנה וחצי,
והיום אתמקד בתופעה של ענף נוסח חדש. רק אדגים את התופעות הלשוניות בדרך מראה עיניים. ובכן, אנחנו רואים בקטע די קטן הרבה עיקרויות של המילה הזאת בכתיב אדן, ולמילים זכאי, פנאי, חי וכן הלאה, באופן מרוכז מאוד, בלשון בבלי, איבא אלוהו, אבא שאול, ארישה קאם, אי דילמה, הסופה קאם. שתי התופעות הראשונות של אדן וירשי היו תכונות ארץ ישראליות מפורסמות שעוד נשתמרו בבבל לפני שהוחלפו. הדיבור הזה היא בא אלוהו. וכן הלאה, אנחנו מוצאים את הכתיב הפונטי, הוא בעל ייחוד דקדוקי שידוע לנו גם מכתבי הגאונים. עוד דוגמה שכזאת. ומאי אמר רבי יוחנן הכי, ומאי, במקום המבטא הרגיל אצלנו ומי, וזה באמת המבטא המקורי. ממאי, אי נימה, משום דכתיב וכולי, אי הכי, אימא סופה, ניקוד בצרי לעתיד ובחיריק לציווי, כפי שקבע רב שמואל בן חופני גאון. הסופר עצמו, עם כל מיומנותו המקצועית טכנית, איננו מצטייר כתלמיד חכם בפני עצמו, ולכן אין מקום לשער שהוא זה שיצר את הגרסאות המשובחות. בצד התיעוד המהימן לצורות דקדוקיות ולשוניות התואמות את הידוע לנו מכתבי הגאונים, ישנם גם צורות מוטעות, לשון טעות, וגרסאות משובשות ושיבוש של ממש. המסקנה המתבקשת, סופר זה שהעתיק את כתב היד קרוב לשנת 1000 למניינם, איננו יוצר גרסאות, אלא מוסר מן הספר המועתק לפניו, לרוב במדויק, אבל לעתים בשיבוש. קרוב לומר איפה שהספר המועתק לפניו משקף מסורת חיה, של כמה דורות לפני כן, מסורת הראויה לייצג בעינינו ענף נוסח שלם ומכובד. צירוף זה של המעולה והמשובח אינו לגמרי יוצא דופן בעולמו של התיעוד, התיעוד בכתב לספרות של התורה שבעל פה. ורק דוגמה אחת של פילוג לשני עדי נוסח בצד ימין, המקורות מכתב יד הגניזה, בצד שמאל הנוסח הרווח על פי דפוס וילנה. אנחנו רואים שנוסח הגניזה מציג לנו שלב קדום יותר, לקראת הסוף, מימרה כפולה של מתקיף לרב אשי, אלא אמר רב אשי, היא עוד מימרה פשוטה בכתב יד הגניזה, רב פאפה אמר חברו גוי, רב אשי אמר אפילו תימן. והיא מוכה לנו התופעה הזאת של גם עשר גזנים שהוסיפו קושיה בשם המורה, וכהקדמה לתשובתו, לממרתו, עם המילה הבאה, עם המילה. עכשיו עם המילה אלה. הקטעים עצמם, הנה הם, וקטעים מכתב יד אוקספורד לפניכם. בתופעות הנוסח נעמוד דווקא בדברי אגדה, אשר בהם עשויים לבוא שינויים גדולים יותר. נדגים את הפילוג לענפים בהשוואת שלושה סיפורי חכמים הבאים בשבת קנ"ו עמוד ב' בסוגיית אין מזל לישראל. מעשה דשמוע ויבלת,
מעשה דרבי עקיבא ומעשה דרב נחמן בר יצחק. המעשים באים ללמדנו שאומנם גורל האדם נקבע בכוכבים ומזלות השמיימים, אולם השפעתם ההכרחית תקפה רק על אומות עולם, ואילו בני ישראל יכולים להפוך את הגזרה על ידי זכות ומעשים טובים. לכן אין מזל לישראל, אין השפעת המזלות הכרחית עליהם. אנו נראה שכתב יד הגניזה משקף נוסח מקורי ושמרני יחסית, והנוסח הרווח נוסח מפותח ומתפתח. אולם כפי שכבר ראינו במקומות אחרים, נוסח שמרני איננו לגמרי, איננו לגמרי העתק של הנוסח המקורי, גם הוא מפתח ומשכלל, אולם במילה מועטת ביותר. ואנחנו נתרכז במעשה שמואל ויבלת, ומדי שמואל נמי אין מזל לישראל, די שמואל ויבלת אבו יתווה ואבוקז להנח אינשי לאגמה, יושבים הם וראו אנשים יוצאים לביצעה, אמר ליבלת לשמואל, היי גברא זיל ולא עתי, האדם הזה לא יחזור, תריק ליחיביה עומד, נחש יקיש אותו וימות. אמר לשמואל, אם בר ישראל הוא, זיל ועתי, אם הוא בר ישראל, הוא ילך, הוא יחזור. עד יתווה, אזיל ועתי, עוד הם יושבים, הלך וחזר. קם אבלת שדיה לטונל, קם אבלת ויזרק, או נרצה לקרוא, התיר את המטען שלו, אשכח בי חיביה דפסיק ושתי ביטרתי גובי. מצא בתוך המטען נחש שהיה חתוך לשתי חתיכות, אמר לשמואל, ולכן שמואל אמר לאותו אדם, מה יבדת, איזה מצווה עשית שחסכת, מנעת ממך את הגורל החזוי לך? אמר לי, כל יום אהב המרמינן ריפתה בהדה ידדה ויחלינן. אנחנו בני קבוצה משותפים באוכל, וכל יום כל אחד תורם את חלקו בסעודה המשותפת. הידנה, הווה יקחד מינן דלה הווה לריפתה הווה קר מחסיף. אבל היום היה אחד שלא היה לחם לטרוף, ושמה הוא יתבייש, וכדי למנוע את הבושה, אמינה לו, אני אמרתי להם, אנא קיים נביא אמינה, אני אסוף את התרומות מכולם, כי מתי לגבי שווי נפשי כמן שקילי מיני. כשהגעתי לאותו אדם, עשיתי כאילו אני לוקח ממנו, אבל לא היה משהו לשתות, למה עשיתי את זה? כי הכי דלה לכסי, כדי שלא לבייש אותו. אמר לי מצווה עבד. ולכן שמואל סיכם את זה שהוא ניצל מן הגורל, שהוא עשה מצווה, הוא שכר המצווה. הגן עליו, נפח שמואל ודרש, וצדקה תציל ממוות, ולא ממיטה משונה, אלא ממיטה עצמה. אין ספק שהסיפור הזה בבבלי מבוסס על סיפור דומה שהמצוי בירושלמי, טרן תלמידים מדי רבי חנינה, הוו נפקין מקטוע קייסים. שני תלמידי רבי חנינה יצאו לחצוב עצים, לחטוב עצים, חמתון חד, אסטרולוגוס, ראה אותם אסטרולוג אחד, והוא אמר, אילן טרן מנפקין ולחז, שני אלו יצאו ולא יחזרו, מנפקין, פגע בהון חצה ואמר לון זקון אימידית לקלט היום אינדלה תאמית כלום. עוד הם יוצאים, פגש אותם זקן אחד ואמר להם עשו אצלי צדקה, זה שלושה ימים לא טעמתי כלום. והבה אימון חד עיגול, היה אצלם כיכר אחד לחם, קצון פלגה ויבון אלה. נתנו לו חצי, אכל וצליע להון, אמר לון תתקיים לכון נפשכון בהדן יומה, איך תקיימתון לי נפשי בהדן יומה. שנפשכם תתקיים, כפי שהצלתם את חיי, קיימתם את נפשי יום זה. נפקון בשלם וחזרו בשלם, לכן הם באמת יצאו וחזרו בשלום. והבו תמן בני נש ושמעו קלה. היו שם אנשים ששמעו את החיזוי של האסטרולוג,
אמרין לי ולא כן עמד אילן טרן מנפקין ולא חזר. הנה, אתה אמרת שהם לא יחזרו. אמר, איה הוא גברה שיקר, הסתרוגלה ידידי שקרים. הייתי סבור שאני שקרן, אבל ההיסטורולוגיה שלי אינה משקרת. אבל לא היה כך. אפילו כן, אז לון ופשפשון ואשכחון חכינה פלגה בהדה מובלה ופלגה בהדה מובלה. בדקו במטען שלהם בעצים שהם הביאו מן היער ומצאו שם נחש חתוך חציו במטען של זה וחציו במטען זה. אמרו, מה טיבו ותון יום הדי? מה המצווה עשיתם אתם שניכם יום הזה? ותניה ליובדה, סיפרו לו את הסיפור. אמר, האסטרולוג אומר, נותן הודעה בחיפליים. ומה ההוא גברה יחיל אביד? מה אני, האסטרולוג, יכול לעשות נגד דבר שכזה? דאלה ההון ביהודי מתפייס בפלגות אלוהיהם של היהודים, מתפייס בחצי כיכר לחם, לא בקורבן גדול שהיו צריכים, לכן זה מבטל את כל האסטרולוגיה שלי. ודומני שאין ספק, הקשר החזק, מהותי לגמרי בין שני הסיפורים האלה. הנפשות הפועלות בירושלמי הם שני תלמידים של רבי חנינה, אסטרולוגוס ומשקיפים המונים. בבבלי יצאו אלמונים ונכנס שמואל, ההופך להיות גיבור המעשה. במקום שבירושלם האסטרולוגוס הוא הנותן ביטוי למוסר השכל בסוף, שמואל הוא שעושה זאת בבבלי. על האסטרולוג הולבשה בבבלי זהות ידועה, והוא מופיע כאישיות מוכרת, אבלת. אבלת מוזכר בירושלמי כנוכרי מכובד הנכנס ויוצא אצל חכמי ישראל, והוא בא בבבלי בעוד שני מקומות, מסכת עבודה זרה, שמואל ואבלת אבו יתווה, יושבים בסעודה, ועוד במסכת שבת דף קוף חפתת, אבלת אשכחה לשמואל דגני בשמשה, מצא את שמואל שהוא שוכב בשמש, אמר לו חכים עד יהודי, בישה מי הבי טווה, זה מזיק, ישכב בשמש. אולי בהשראת מעשה שמואל ואבלת שבשבת לאל בסמוך קוף תת עמוד א' ראה בעל הגמרא לנכון להחליף את האסטרולוגוס באישיות זו היודעת בנזקי גרמי שמיים, שמש. אנו נראה לא מעט שסממני הלשון והעניין הבאים במעשים הללו, בשלושת המעשים הללו, שאובים מלשון המסכת לאל בקרבת מקום, הן לשם מלאכת יצירת הסיפור עצמו, הן בעיצוב הגרסאות המפותחות. סגנון פתיחת המעשה הושאל ממסכת עבודה זרה, שמו מביא אבלת הוויתווה, המתאים אמנם שם יותר, יושבים בסעודה, וכאן יושבים לנוחיותם, צידי הדרך כצד אטמאה. כעת יושב אבלת הבקי, בענייני שמיים מול שמואל שהצהיר נהירי משפילי דשמיה כשפילי דנהרדה ולא עוד אלא שבין המדרשים המוכרים מצוי שאף שמואל עצמו נקרא אסטרולוגוס. אמרו לו לשמואל והרי אתה אסטרולוגוס וגדול בתורה. כאן אנחנו נראה זה מול זה את הגרסאות, שחור משותף בין שניהם, כחול השרה שזו הגרסה המקורית או קרוב יותר גרסה מקורית כפי שהספרה עשויה להטות בכל עניין ועניין, וצהוב גרסה מעובדת, מאוחדת, מאוחרת יותר. ובכן אם אנחנו מעיינים, בדפוס וילנה מול כתב יד הגניזה ומדשמואל נמי אין מזל לישראל שמואל ויבלת היו הוויתווה
ואהבו כעז להנח אינשי לאגמה. בכתב יד הגניזה חזונה ראו להנח דרדקי דכעז להציבי. בסדר, בנוסח הגניזה האחד מיניו, האחד מיני תריק חיבה ומית. ואצלנו בדפוס וילנה, אזיל ולא עתה תריק לחיבה ומית. דפוס וילנה אמר לשמואל, איבר ישראל הוא אזיל ויתה. כתב יד הגניזה אמר לשמואל, אם בר ישראל הוא לא במזלה תליה מילתה, אלא בזכות התליה מילתה. וילנה, עד יד ויעזיל ויעתה, קם אבלת שרי, אני קוראת, שרי ליטוני, התיר את המטען שלו, גניזה, דומה, כי אתה כאבלת שרי ליטוני, אשכחה בי חיביה דפסיק ושתי ביטרי גובי, זה וילנה, תביא לגניזה, אשכחה לחיביה דמפסיק, ושדי אני אקרא לה בתאוני. אמר לשמואל, מי עבדת? אמר לי, תפוס וילנה, מה שראינו כבר, כל יום אהבה מרמנן ריפתה בעדי הדדי ויחלינן, העידנה אהבה היא כחד מינן דלה אהבה לי ריפתה, אהבה כמיכסיף, אמינה להואנה, כמנה וירמינה, כי מתי לגבי שווי נפשי כמען נשקיל מיני כי הכי דלה לכסיף. כאן שינוי גדול מאוד, כל הסיפור שהם מספרים הוא שונה, כך הם מדברים. איקה דרד כי עניי בהדן דלת להוריפתה. כל יום אהבו שקלינן אומצה אומצה, יש חלק מן הציבור, דרדקי עניים, שאין להם לאכול, אין להם לחם לאכול, כל יום היינו לוקחים פיסה פיסה של לחם, שקלינן אומצה אומצה, וספנה לא, היינו מאכילים אותם לפי כל מנה. היינו אמנה לאו, וכי מקדי מדידן כאכלו. למה לן לחשופינו? נאכלו בהדן. הלא משלנו הם אוכלים ממילא, אין טעם לבייש אותם שיאכלו איתנו. בדפוס וילנה בלבד, אמר להם מצווה עבד. עשית מצווה. יצא שמואל ודרש וסתקה תציל ממוות ולא ממיטה משונה אלא ממיטה עצמה, כך דפוס וילנה. בכתב יד הגניזה יצא שמואל ודרש וסתקה תציל ממוות לא ממיטה עצמה אלא ממיטה משונה. עכשיו אנחנו ננסה להתייחס לחלק מן הדיבורים האלה ולנמק את נתינת הצבע שלהם. חזונה, ראו, כתב יד הגניזה ממש כבירושלמי, חמתון חד איסטרולוג. סביר לומר שכל גרסה הקרובה יותר למעשה של בירושלמי מקורית יותר, ואילו כל מה שהנוסח מעובד יותר הוא מתרחק מן הירושלמי. בנוסח הגניזה אותם היוצאים לעבודה הם דרדקי, נערים. ולא אינשי, אנשים כבנוסח הרווח. גם להלן בנוסח הגניזה העניים שפרנסו אותם, הם דרדקי כמותם. איקה דרדקי עניי בהדן. המילה דרדקי נפוצה בשס כרמיזה לתלמידי בית המדרש, וכך אנחנו מוצאים לעל מסכת שבת. כמה אזכורים של דרדקי, קרוב לומר שאף אותם דרדקי שלנו הם תלמידים של בית רבן, כי בירושלמי טרן תלמידים מן דרבי חנינה אבו נפקין מקצוע כיסים. עכשיו ציווי
עצים בנוסח הגניזה מסתברת כגרסה המקורית, על פי המעשה בירושלמי, מקטוע קיסין, הרי מחוטב עציך תורגם מקטוע קיסחון, ואילו אגמה שבנוסח הרווח שגורה במובן ביצה שגדלים בה קנים, ומילה זו אף משמשת מרכיב בכמה שמות מקומות בבבל. גם שכיח בבבלי מושג ההליכה לאגמה לקטול קנים. גב ראה זה לאגמה קטל קניה, אבה תונה ולמה צבאי, מינוח מילים די דומים למה שיש לפנינו. הנוסח הרווח מעביר את המונח המקורי, הציווה, המתאים למקור הארץ ישראלי, למינוח בבלי מיוחד. האוכים לשם יורדים מתלמידים דרדקי שבנוסח הגניזה, להיות סתם אנשים, לא בני תורה, אלא קטלי קני באגמה, מטבע לשון בבבלי המנוגד ניגוד קוטבי לבני תורה. הורדה זו מבליטה את מקומו של שמואל, שהוא חכם התורה בהקשר דינן, ואף מדגישה שאין מזל ישראל, כל בא ישראל, שזכויות בידו מכריע את השפעת המזלות ואפילו קטלי קני באגמה. אזיל ולא עטש רק בנוסח הרווח, ושם הביטוי ממשיך לתפקד כציר של הסיפור כולו, כי בירושלמי שבת אילן טרן מנפקין ולחזרין, ואף שם הוא הציר הסגנוני של הסיפור כולו. סביר שהיא הגרסה המקורית, שהוחלפה בנוסח הגניזה בקביעה מפורשת יותר, טריקלי חיביה ומאית, שהושלה ממעשה רבי עקיבא דלהלן, ואף בנוסח הרווח נכנס דיבור זה, אבל לא כמחליף את הסגנון המקורי, אלא כי נוסף עליו. בדרך זו נוצרה גרסה כפולה, אזיל ולא עתי, תריק לי חיביה ומאית. דיבור כפול זה חורג מדרכי הסגנון הקצר והאלגנטי המאפיין את הסיפור הבבלי. בסופו של דבר, אחד מעין הביטויים מיותר. אזיל ולא עתי בפני עצמו הוא סגנון מאופק ומתאים יפה למעשה זה של קביעה לגבי איש היוצא למלאכה. שמואל מקדים פסוקת של תנאי לפני עצם תשובתו, ואומר, אם בא ישראל הוא. דיבור זה המובא כאן לתיעוד נוסח הרווח על פי דפוס וילנה, חסר בדפוס הראשון ונוסף בדפוס ונציה. למעשה הוא חסר בכל עדי הנוסח, כולל ילקוטי אגדה, ואינו בא אלא בכתבי יד אוקספורד, כתב יד אוקספורד, כתב יד ותיקין, ותיקן 108 בלבד, שהם מהווים מעין תת ענף של הנוסח הרווח. וכאן קלט ענף זה גרסה מענף נוסח הגניזה. לעומת התשובה הקצרה והקולעת של הנוסח הרווח, אזיל ויתה, בנוסח הגניזה משיב שמואל תשובה ארוכה מנומקת, לא במזל תלמילתא, אלא בזכות תלמילתא, תשובה עקרונית ואמונתית, והנה ניסוח זה הוא כהיפוך מאמרתו של רבא במועד קטן כ"ח עמוד א', אמר רבא חיי בני ומזוני לא בזכות תלמילתא, אלא במזל תלמילתא. ושמואל אומר להפך, לגבי הכל, לא במזל תלמיד, אלא בזכות התלמיד. וחשוב למעצב הנוסח להוסיף כן בפורשות. ובאמת סגנון המעשה שמואל ביבלת בבבלי בעיקרו וביסודו נראה מיועד לא כהוכחה שאין מזל לישראל, אלא כשבח מצוות הצדקה וכמוסר ההשכל שבסופו. וצדקה תציל ממוות. לשם התאמת המעשה לסוגיית אין מזל לישראל, איבד הגרסן את מימרתו של רבא שבמועד קטן והפכו בזכות התלמידה, וכעת בזכות התרתי רמיזן, גודל מצוות הצדקה וכוחה של הזכות כנגד המזל.
אולי, אלו מאוד, שתיים מאוד שתיים. בנוסח הגניזה, אשכחי לחיביה במפסיק ושדי בתאוני. ואילו בנוסח הרווח, אשכח בי חיביה דפסיק ושתתי. ותתי גובי, כי לשון הגמרא לאל על נחש. רב שימי בר אשי חזי אלה, הוא גברה דבלה חיביה ונפק מיני גובי גובי. ושזה מתאים לאופי הבינארי של שניים, שבירושלמי טרן תלמידי חכמים יצאו, חתכו את הנחש, מצאו חצי עץ הזה וחצי עץ הזה, כבר בבבלי, זה רק אדם אחד, הוא נפיק ולא יבוא. בנוסח הגניזה, מעשה החסד הוא כפול, סיפוק פת לחם ומניעת בושה. ואילו בנוסח הרווח, הדגש על מניעת בושה בכלל. בכך נוסח הגניזה קרוב יותר למעשה בשביל ירושלמי, ששני התלמידים מספקים לחם ואוכל. רק בסוף הוסיפו את עניין הבושה. ויעקב רובינשטיין כבר הראה שרעיון מניעת הבושה הוא רעיון בבלי מובהק, וכאן אנחנו רואים שזה נכנס לבבלי בהדרגתי, שבנוסח הגניזה הוא רק שם בסוף, והוא כובש את כל המקום שם. עוד שתי הערות כאן. ההצהרה המפורשת, מצווה עבדת, באה בנוסח הרווח, אבל לא בנוסח הגניזה, וזה באמת צריך להיות בצהוב. זה מבחינת כל המוסיף גורע, קיצור הסיפור ויופיו בולט בסגנון המופק שבנוסח הגניזה. קיימת מחלוקת בין הגרסאות עם צדקה מצילה ממוות משונה או ממוות עצמה, כי גרסת הגניזה כן הוא בירקתי האגדה כאן, וכיצד יש להכריע האם צדקה מצילה ממוות עצמה? כבר הקשו כך בירושלמי בקשר למונבד והצדקת הציל ממוות, אמרו ולא מית, אלא שלא ימות מיתה לעתיד לבוא. גם דברי רבי יוחנן במסכת בבא בתרא מראים לנו שממיתה משונה. היפוכי סדר שכוחים במקורות שלנו, ועל פי רוב אין נפקא מינה גדולה, כאן יש נפקא מינה. הצדקת הציל ממוות משונה, כגון הקשת נחש כבענף הגניזה, אבל לא ממיתה עצמה בזמנה, כבנוסח הרווח. כאן, בלי רק נראה מראה עיניים, סיפור רבי עקיבא די שומר מבחינת סדר הדברים, וסיפור רב נחמן בר יצחק מאוד מעניין, בגלל הקוצר שבנוסח הגניזה, ולכל דיבור ודיבור קוימת יש תוספת שכזאת אצל נוסח הרווח, כמה מהם דיבורים שלא מוסיפים הרבה, או מדברים בעניין רגשים, או בעי רחמי, לא הווה ידי מה כאמרה לי. דומני שהסיפור התלמודי הוא מופיין בקיצור שלו, וכאן בהתחלה יש שינוי מעניין. בדפוס הרווח, דאמא דרב נחמן בר יצחק, אמרי לה כלדאי בריך גנבה אבא. אמו של רב נחמן בר יצחק אמרו לו, כלדאים החוזים בכוכבים, שבנך יהיה גנב. נוסח הגניזה, רב נחמן בר יצחק, הדרתי אימי עטלה עשרי כלדאי אימי, אמו החזירה אותו, סיבבה אותו, אצל 13 כלדאי, וכולם אמרו, עיניו אהבה. הרי דווקא השורה הזאת, יש לנו תיעוד לנוסח הגניזה ממקום אחר, מתשובת הגאונים הרכבי, ושם באמת יש קצת מיזוג
בין שתי נוסחאות, אבל השורה הראשונה הזאת, רב נחמן בר יצחק, ועדרתי ימי התליסן קלדאי, יאמרו כולו בנבי הווה. הרי אין ספק שהלשון הזה מובא ממסכת שבת דברי, בקרוב, שבת קל"ה עמוד א', רב עדה בר אבא איתם נגליה, הוא ינוקה כשהוא מהול, אהדרי התליסן מהולאי. לכן, כדי לרכך קצת את זה, לא שהיא העבירה אותו ל-13 קלדאים, אלא שהם אמרו לה. מילים מעטות מאוד לסיום ממש. אין ספק שהחילופים שראינו גדולים ומשמעותיים יותר משנהיה גרסה הבאים בכל הספרים. ויש בהם להעיד על קיום ענף גרסה בלתי ידוע למסכת שבת, ענף שמרני המשמר את הנוסח המקורי בהשוואה לנוסח הרווח, המפתח ומשכלל. לגבי רוב מניינה או בניינה של המסכת, חבל על דאבדין. מכל מקום ראוי לעיין אם יימצא שמץ מנו בידי הנוסח הקיימים ובכתבי הגאונים. עצם העובדה שלמסכת כל כך שקטה מבחינת מסורת הנוסח, התברר קיומו של ענף שונה וייחודי, צריכה להוסיף להבאת התופעות הנידונות בחשבוננו, גם במקום שלא הגיע אלינו תיעוד ממשי.